אנחנו נדבר על מה שנקרא אטימולוגיה עממית, אבל כדי להבין מה זה, אני צריך להבין קודם מה זה אטימולוגיה. אטימולוגיה זה כשאני רוצה לחקור את המוצא של המילים, את ההתפתחות שלהם, את ההשתלשלות שלהם. אנשים מאוד מסתקרנים לפעמים, מאין באה המילה הזאת, מה מוצאה? אבל אנחנו מדברים על אטימולוגיה שנעשית בכלים מדעיים. אז למשל, הדוגמה הקלה ביותר לזה, זה כשמילה היא שאולה. מישהו ישאל, מה המקור של מילה וינקר? אז אנחנו נאמר, זה מילה שאולה מגרמנית. ובזה פחות או יותר, בשלב הראשוני, ענינו על השאלה. זאת מילה שאולה מגרמנית. ומה המקור של מילה כמו אודישן? מילה שאולה מאנגלית. והמילה ספונג'ה, זה כבר קצת יותר קשה אולי, אבל זאת מילה שאולה מלדינו. ובכוונה לקחתי משפות שונות, המילה וילון, מילה וילון שאולה מלטינית, כן? היא לא נשאלה עכשיו, לאחרונה, היא נשאלה כבר לפני כמה מאות שנים, נמצאת כמובן כבר במשנה, בלשון חזל. ועוד דוגמה, המילה מהנדס. המילה מהנדס, כפי שוודאי ידוע להרבה אנשים, שאולה מערבית, כן? יש אפילו בצבא, נדמה לי שלפחות בזמני, היו מכנים אנשים שמשרתים בחיל ההנדסה, מוהנדס, כן? הוא מוהנדס. אז כן, זה כנראה גם מעיד על זה שזאת מילה שאולה מערבית. אז כשהמילה שאולה, אז אני אומר, היא שאולה מערבית. ואז עניתי על השאלה. אבל כשאני שואל למשל, מה המוצא של המילה ילד? או מה המוצא, או מה האטימולוגיה, מה הגזרון? גזרון זו המילה, זה התחליף העברי, של מילה כמו אוזן. אז לזה אני יכול לענות בעיקר שזו מילה שנמצאת בשפות שמיות אחרות, רבות אחרות, וכמובן, אם אני רוצה לפרט, אז אני אומר באלו שפות, בערבית, באוגריתית, באקדית, במואבית, כן? לא נמנה עכשיו את כל השפות. אז מילים כאלה כמו ילד, אב, אם, אוזן, גם פעלים כמו ירד, כתב, שוב, אני מניח שיש בין הציבור הגדול יחסית שצופה בנו ומאזין לנו, יש אנשים שיודעים לפחות ערבית, אז הם יודעים שרוב המילים האלה שהזכרתי ישנם גם בערבית. מי שיודע ארמית, גם כן בוודאי יש בציבור הזה שיודע קצת ארמית, מהתלמוד הבבלי, מתרגום אינקלוס, יודע שהן נמצאות גם רובן ככולן בארמית. או מילים כמו לא, כן? מילת השלילה לא, או מילה כמו טוב, אפילו מילת יחס כמו על, כל אלה, כשאני אומר את האטימולוגיה שלהם, אז אני קודם כל אומר באילו שפות נוספות מהשפות השמיות הן נמצאות. כמובן, אם אני רוצה אחר כך עוד להוסיף פרטים, אז אפשר תמיד, אבל זה בגדול, אפשר להגיד זאת האטימולוגיה של המילה, שהיא נמצאת בשפות אלה ואלה ואלה, או בשפה זו וזו וזו. עכשיו, יש מילים שהן מורכבות יותר, כמו למשל מילה כמו תזמורת, למשל. אז כאן אני גם בדרך כלל אומר שכמו המילים בשפות השמיות, יש כאן שורש ויש כאן תוספות לשורש, מה שאנחנו מכנים מוספיות. כן? אז במקרה של תזמורת, השורש הוא זין ממרש, ויש תחילית תו וסופית תו. או מילה כמו מקום, אז גם כן, יש תחילית מהם, והשורש הוא קובב מהם. או מילה כמו, אז למשל, למה זה חשוב? זה חשוב לפעמים, כי למשל, אם אנחנו לוקחים את שתי המילים, מצווה לעומת גבעה, זה נשמע ממש אותו דבר. המשקל במובן מסוים הוא אותו משקל, כן? מצווה, גבעה, נשמע בדיוק אותו דבר. התבנית היא אותה תבנית, אפשר לקרוא לזה בשמות שונים. אבל, מעניין, שהרבים של המילה מצווה זה מצוות, והרבים של המילה גבעה, גבעות. למה?
כאן צריך לדעת שהשורש של מצווה הוא צדי וו יוד או צדי וו ה, והמם היא מם תחילית. לעומת זאת המילה גבעה, השורש שלה הוא גימל בית עין, כן? ולכן ההתנהגות של, של שתי המילים האלה שונות, שונה זו מזו. אם אני לא טועה, דוקטור נצר קורא לזה תצלול. כלומר שהצליל נשמע אותו דבר, אבל זה לא אותו משקל, אני חושב שהוא חידש את התצלול, אם אני לא טועה. לא טוב לקרוא לזה תצלול, כי תצלול אנחנו קוראים לדוגמה, למילה שמחדשים אותה בעברית, על יסוד מילה דומה בלועזית, ואני אמור להגיד... אז אולי זה לא תצלול, אולי זה משהו אחר, ואני מעוות את ה... צריך לבדוק את זה. זה תפוס, כן? ו... אז כן, אז או מילה כמו התחיל למשל, אז מה אפשר להגיד עליה? אפשר להגיד עליה שהשורש שלה הוא תו חת למד, אבל בעבר הרחוק יותר לא היה שורש כזה, אלא היה שורש חת למד למד במילה החל, ואחר כך נוצרה המילה שם העצם תחילה, ואז מזה נוצר מה שאנחנו קוראים לפעמים שורש תימיני, תף חתם. כל זה עיסוק בגזרון, באטימולוגיה. ניקח עוד דוגמה אחת, שכל אחד יבין למה אני לוקח את הדוגמה הזאת, המילה טילפן. כן? ברור שזאת מילה, אי אפשר להגיד שהיא מילה שאולה, כי בשום שפה לועזית שאני מכיר, אין מילה טילפן. יש מילה טלפון, או טלפון, או טלפון, או משהו, ומזה אנחנו יצרנו את השורש תת למד פיינון, או איך שנקרא לזה. טוב, אז זה עוד דבר אחד לפני שאני עובר לאטימולוגיה העממית ממש, ואז אני אתן את הבמה לירעם לשאול מה שהוא רוצה אותי, שגם חשוב בחלק של הגזרון, של המילון, שהוא עוסק באטימולוגיה, חשוב גם להגיד, מתי נכנסה המילה הזאת ללשון? ממתי המילה הזאת קיימת? אז רוב המילים שהזכרתי בהתחלה, ילד, אב, אם, אוזן, אלה מילים שנמצאות בתנ״ך, שהוא המקור הקדום שלנו, כמעט הראשון, כן, של השפה העברית. אבל אם אני לוקח למשל מילים כמו אוויר, מילה אוויר לא נמצאת בתנ״ך. איפה היא מופיעה פעם ראשונה? במשנה, בספרות חז"ל. אותו דבר מילה כמו אילן, כן? או מילה כמו כלום, חותם, נכנס, אפילו מילה פשוטה כמו נכנס, לא תמצאו אותה בתנ״ך, אבל תמצאו במשנה. כמובן השורש נמצא, למשל במקרה הזה, השורש כן נמצא. אז כל זה חלק מהעיסוק באטימולוגיה. אז זה לשון חז"ל. עכשיו ניקח רק עוד כמה דוגמאות מתקופות מאוחרות יותר, למשל בימי הביניים, נכנסו מילים כמו תנועה, אנושות, הדפסה, המילה פן, פן לא במובן של האל היווני, אלא פן כיחיד של פנים, כן? אז יש פנים בתנ״ך כמובן, אבל היחיד פן לא נמצא לא בתנ״ך, לא במשנה, לא בתלמוד, אבל בספרות ימי הביניים. כלומר, זה מה שנקרא רובד לשון, מאיזה רובד לשון המילה? בדיוק כך, בדיוק כך, באיזה תקופה, באיזה רובד לשון. וגם ניקח עוד דוגמה מימי הביניים, המילה קוטר, כן? שהיא מילה חשובה מאוד בגיאומטריה, כן? אבל אם באים מימי הביניים, זה במקרה הזה זה בעקבות הערבית, אוטר, כן? אוטרון. ועכשיו מה עם מילים כמו עיתון, משקפיים, משרד, מחשב? כן, אלה מילים חדשות, מחודשות, כן? שחידשו אותם עם תחיית הלשון, כן? מילה כמו עיתון היא אחת המילים הראשונות שבן יהודה חידש, ומחשב היא חודשה כמובן בתקופה מאוחרת יותר. עד כאן אטימולוגיה רגילה, לא עממית.